הייתה עובדת כמו ההתיישבות שהייתה כל השנים. ולכן ב-1977 שרבין העביר את המפתחות לבגין במהפך, בסך הכל בכל בשטחים היו 5,000 מתנחלים, 5,000 ישראלים, זהו. ב-28 יישובים. התפיסה הייתה שלא מתיישבים בגב ההר. למה? את גב ההר החזיקו כפיקדון להסדר קבע עם ירדן. לא עם הפלסטינים, אף אחד לא ספר את הפלסטינים, נדבר על זה בערב. זאת הייתה התפיסה. ולכן, כמו שאתם זוכרים, רצו. כולם רצו אז בזמנו ב-77, והייתה קצת התעוררות נוספת עם החילופי שלטון, רצו, גם שני האחים שלי רצו לבקעת הירדן עם המשפחות שלהם. ההתיישבות השנייה זאת ההתיישבות של עוטף ירושלים, מה שאנחנו קוראים היום עוטף ירושלים או ירושלים רבתי, אמרתי לכם. וזאת התיישבות מסוג אחר, ההתיישבות עירונית. למה עירונית? כי עירונית לא צריכה הרבה אדמה וגם לא צריכה מים, וקל מאוד לשווק אותה, כי הם חיים במתן שירותים או נסמכים במקרה הזה, באזור הזה, על עבודה באזור ירושלים. הגוש הגדול והמרכזי הוא מעלה אדומים. אז יכול להיות שמודיעין עילית, לאור הנתונים שהמצאת לנו היום, כבר מאפילה עליה, אבל אני, לפחות לפי הנתונים של הלמ"ס, היא עדיין העיר הגדולה היהודית ביהודה ושומרון הגדולה ביותר. אני מתאר לעצמי שבני כסריאל גם חשוב לו להקפיד על זה. שאין בינינו מחלוקת. אוקיי. אז זוהי מעלה אדומים. אמרתי, בנוסף למודיעין עילית וביתר עילית, רוב האוכלוסייה מרוכזת בערים הללו. אתם רואים את אזור התעשייה של המישור אדומים, ואחר כך יש כל מיני יישובים קטנים יותר, כמו כפר אדומים, נופי פרט, מי שרצה לדעת שם למעלה את מעלה מחמש, ומצד שמאל את גבע בנימין אדם, מה שקרוי. היישובים הללו שייכים למועצה אזורית מטה בנימין. אדם זה ממש פה מעל העצים. מעל העצים אתה רואה גגות אדומים, בהמשך הכי רחוק, זה אדם. זה אדם. מפה לא רואים את כוכב יעקב ותל ציון, העצים מסתירים וכן הלאה. מה זה מתקן אדם? מתקן אדם זה סיפור אחר, זה ליד מודיעין. זה בתוך הקו הירוק. מתקן אדם זה סיפור אחר, זה על שם האלוף אדם שנהרג במלחמת שלג לבנון הראשונה. כן. ולכן זאת התפיסה. זה עכשיו, אבל מה יש פה? יש כאן גם את ההתיישבות הערבית. מהי ההתיישבות הערבית? אתם רואים פה צמוד לירושלים את הכפר עזיים. דרך אגב, זה הכפר הערבי היחידי שקם אחרי 1967. אם מישהו פה ירושלמי מכיר את הסיפור, החבר'ה האלה הגיעו מעטור, מפה, מהשכונה עטור, התיישבו כאן על אדמות שחלק מהם היו אדמות בניהול של המנהל האזרחי. המנהל האזרחי רצה לפנות אותם, אבל טדי קולק אמר לו, תפעילו את הראש. זאת הזדמנות להוציא כמה שיותר ערבים מירושלים. להפך, צריך לעודד אותם. ואז התחילה מגמה שדווקא לעודד ערבים לצאת מהצפיפות, בעיקר בעיר העתיקה ובשכונות הצפופות שנראה אותם תכף, החוצה מחוץ לירושלים, אם כי הם נשארו חלקם המכריע עם עתודות הזהות הכחולות. ולכן יישובים כמו עזיים, או יישובים כמו דחל אל בריד בצפון ירושלים, ערם, כולם מלאים בתעודות זהות כחולות. וזה עושה את הסיפור מורכב שנדבר עליו אחר כך. וחוץ מהזעים, אתם יכולים לראות כאן את ענתה. מעבר לשלוחה המיוערת הזו, אתם רואים בתים גבוהים, זה מחנה פליטים שואפת, אבל זה חלק מירושלים. ובהמשך זה מגיע לחיזמה ולערם שראינו. אם הולכים דרומה מהזעים, מגיעים לעזריה, אבו דיס, סווחרה ובית לחם. יש פה מאבק שכבר מתנהל בחריפות גדולה במשך 15 השנים האחרונות מאז אוסלו, שהפלסטינים רוצים לסגור את הרצועה הזאת מצפון לדרום ולשמור על העורף כאילו של מזרח ירושלים, והישראלים רוצים לשבור את זה על ידי יצירת הרצף בין מערב ירושלים, הר הצופים, לכיוון מעלה אדומים, מערב מזרח. ולכן בנייה לא חוקית וכל הדברים מכל הכיוונים, מכל הצדדים. עכשיו, אני רוצה לקפוץ מכאן אחרי שראינו את המרחב, מה כן יכול להסתדר לנו ומה היה הניסיון כאן באמצעות הגדר. הגדר הוקמה בירושלים בשלושה שלבים.
שרון לא רצה, הוא הבין את המורכבות של הסיפור. לכן, ההחלטה הראשונה ב-2002 הקימה את הגדר בין רמאללה לבין ירושלים, ובין בית לחם לבין ירושלים. זהו. אבל הפיגועים המשיכו, אתם יודעים, 22% מהנפגעים... היא לא קשורה לגדר. ז'נבה לא קשורה לגדר. אני רק נותן לכם... אני תמיד עושה לכם את ההשוואה בין מהלך חד צדדי של הגדר לבין מהלך דו צדדי, מסע ומתן כמו קמפ דיוויד וכמו ז'נבה, כדי להגיד לכם שבסוף זה בכלל לא משנה, כי בסוף הקו שמתקבל זה אותו קו, כי השיקולים הם לא שיקולי ביטחון, הם שיקולים דמוגרפיים, פוליטיים פנימיים, ואתם רואים איך בסוף זה מתחבר אחד עם השני בצורה כמעט קו על קו, ולכן גם פה זה כמעט אותו דבר. מה ששרון עשה כאן בשלב השני, אני אומר, בגלל שירושלים המשיכה לספוג בערך שליש מהפיגועים, 22% מהנפגעים, החליטו להקים גדר מזרחית. בהתחלה שמו, רצו את הגדר בצורה הזאת על הגבול המזרחי, בלי לחבר את מעלה אדומים. מי שיפשפש קצת בעיתונות, או בסיכומי ישיבת ועדת חוץ וביטחון, שרון אמר במפורש, מעלה אדומים לא תהיה חלק מהגדר, היא תקבל, אני מצטט, פתרון נפרד. אבל הלחץ הפוליטי הגדול, כמו אריאל, כמו זה, השאיר את אותו דבר פה, ושהחליטו להקים את הגדר, השאירו במכוון פרצה בגדר בין מחנה פליטים שואפת ועזריה מעבר פה לאוגוסטה ויקטוריה, השאירו כאן פרצה של 4 קילומטרים. שלא יגידו שישראל מוותרת על מעלה אדומים. עכשיו, התופעה הזאת של להשאיר פרצות, ואחד הביקורות שלי על הגדר, שהיא הפקירה את הביטחון בצורה מכוונת, ודיברתי קודם פה עם מביתר. תיקחו אפילו מי שבא ממודיעין אלית, הסיפור של נעלין, התקירה שהייתה, למשל, בצומת בית דגן לפני 3 שנים. הבחור עבר בדיוק בפרצה הזאת. הפיצוץ שהיה בתחנה המרכזית בתל אביב, התחנה המרכזית הישנה שנפגעו 63 איש, המחבל עבר בפרצה הזאת. הפיגוע בדימונה, המחבל עבר בפרצה בדרום. כל הפיגועים הללו מקורם, הייתי אומר, במחדל מצטבר של ממשלת ישראל, שהחליטה לא לסגור את הפרצות על מנת שלא יגידו שהיא מוותרת על יישובים בעומק. דבר אחר, בקטע של מודיעין אין פרעות, יש להם פרצות שהם יוצרים בעצמם בגדרות כאלה ואחרים, ומלא שבחים נכנסים כל יום. עם השבחים נכנסים גם כטרוריסטים. אז אני מדבר על הפרצה שנמצאת מהמעבר שם ליד נעלין ועד למידיה. יש פרצה שם שהייתה יכולה להיסגר כבר הרבה, ומשם נכנס המפגע. ולכן גם פה זה הושאר, בהחלטה באוקטובר 2003. אבל, אתם יודעים, החיים יותר חזקים מכל דבר, שגם ג'נבה, יוזמת ג'נבה, יצאה בדיוק באוקטובר 2003, ובצורה יותר רשמית בדצמבר 2003, ראו שבעצם ג'נבה מכניסה גם היא את מעלה אדומים לתוך ישראל, ושומרת אותה בריבונות ישראל, ולכן מתקבלת מאוחר יותר החלטה, לבנות את הגדר גם מסביב למרחב הגדול של מעלה אדומים, לא כמו ז'נבה, אלא הרבה יותר גדול. ולכן רצו לקחת גדר שיוצאת ממחנה הפליטים שואפת, ולוקחת את כל היישובים שאתם רואים, אמרתי לכם, נופי פרט ואלמון וכפר אדומים, כן, ואלון ומישור אדומים ומעלה אדומים וקידר, ואחר כך היא חוזרת חזרה לעזריה. מעין בועה כזאת גדולה של למעלה מ-60,000 דונם. נכון לעכשיו שום דבר לא קרה. למה? לא ביצעו את זה. לא ביצעו את זה בגלל שהאמריקאים לא נתנו לנו לבצע. בדיוק כמו שהאמריקאים לא מוכנים שיעשו אצבע של 21 קילומטרים עד לאריאל, הם לא מוכנים שיעשו פה אצבע של 15 קילומטרים עד למישור אדומים. כי הם אומרים, אז אין רציפות למדינה הפלסטינית. וגם כשניסו לבנות בחלק הדרומי, הפסיקו. לא. תכף אני אדבר על E1. מה העניין של רציפות למדינה הפלסטינית? הרעיון הוא שאם אתה מהקו הירוק ועד לירדן זה 30 קילומטר. לא, אז עזה זה פתרון אחר באמצעות מעבר כביש שקוע, אני אראה את זה בערב. אבל פה המשמעות היא שאתה מנתק את צפון הגדה מדרום הגדה. אז
תכף נגיע לזה. לא, זה לא, זה פשוט לא הולך ככה, כי גם מדובר על שטחים גדולים. ולכן, מה שנכון לעכשיו, שהפרצה הזאת מתקיימת. אבל כדי לתת, כמו שאתה אומר, מענה תחבורתי לפחות לתנועה הפלסטינית צפון ודרום, שרון אמר, בוא נבנה חלק מכביש הטבעת המזרחית. ולכן הכביש שאתם רואים את החומה במרכזו, זה אותו כביש שמתחבר מאזור חיזמה, יורד לעזאים, עובר במחלף ועולה למעלה לכיוון עזריה. והכביש הזה, כמו שאתם רואים, בנו אותו מראש בהפרדה בין ישראלים לפלסטינים. החלק השמאלי, ישראלים ייסעו בו, ויוכלו לרדת במחלפים לתוך ישראל, לתוך ירושלים. החלק הימני, החיצוני, ייסעו בו פלסטינים שלא יוכלו להיכנס לירושלים, אלא להמשיך מרמלה לבית לחם או הפוך. ייסעו כי זה בבנייה. עכשיו, חלק מההתנגדות האמריקאית לגדר, היא שמתוך החשש שבתוך הגדר ישראל בונה ביתר קלות, זה בדיוק ביחס לתוכנית E1. E1, East, מזרח אחד. מה זו התוכנית הזו? אם תסתכלו לגבעות החשופות האלו פה, זוהי תוכנית הרחבה של מעלה אדומים, לחבר את מעלה אדומים בבננה, דרך רצף יהודי אורבני להר הצופים. בתוכבה צירפנו את מעלה אדומים לתוך ישראל, חלק במסגרת חילופי השטחים, לכן לאט לאט ברור לכם איך הגענו ל-75% מהאוכלוסייה היהודית. אז זה מה שראינו כאן, כמעט הייתי אומר על רגל אחת, אבל במסגרת הזמן זה מה שאנחנו יכולים. בואו נעלה חזרה לאוטובוס, ניסע להר הזיתים, בתקווה להספיק גם את הבודניס אחר כך. רואים אותה. חבר'ה, זה לא אמת, רק להיבטא. זה לא אותו דבר. תאמינו לי, הייתי בעזה, מחת, בג'באליה, במחנות הפליטים, התופעות האלה. אבל בואו נעשות רגע.